תפרוץ מי, אתה כזה הומו. פרצתי פעם אחת מיד, פעם אחת פרצתי. אל תפרוץ, אל תפרוץ. פעם Don't אחת crash. פרצתי, פעם אחת. Stay on site, you bitch. פעם אחת. פעם אחת פרצתי. כי לא עשיתם כלום. כי אף אחד לא עשה כלום. כאילו נכנסו דרך שורט פעמיים, כאילו אין לנו מיד. אורן, shut the fuck up, you're so bad, you're so bad. אני מדבר איתך, לא מדבר איתך במשחק. אני יודעת. short and lower. push short already. 2 short. בי. 1 Xbox. 2 short. and 1 B. Oh my god. I'm dead. נייס. הוא לא, הוא אדיר. הוא הסתובב מהפלש, אתה כזה טוב. יואדי. איך אדיר הורג? הוא מאחורה נלחם. יואו. נייס. פלשת תעזבו אצלי במסך. וואט הפאק, איך ראית אותו? כן, הכי טוב בארץ! אני פאקינג הכי טוב בארץ! וואו, that was beautiful. Kick him, please. Kick him.